מה אתה מאמין? שצריך אהבה, רק אהבה? אני בעדך, בוא נעשה רק אהבה. ונפתח ונפתח ונפתח, עד שלפי הכלי, לפי הכלי תפיסה שלו, עד שמתוך זה הוא היה מגיע להשתוות של מה שהוא אמר עם ההיפוך שלו. עכשיו, אבל מי יכול לעשות את זה? רק מי שהוא איש אמת. אם בן אדם איש אמת לא מוגדרת בכלל, אז מה לא מוגדרת בכלל, אתה יכול לראות אותה בכל הלבושים, ואז אתה יכול להגיד, אז אתה יכול לנתב מכל אחד, מכל מה שהוא רוצה, לנתב אותו החוצה. כאילו שניהם צודקים. כן, אבל אם אתה לא מצליח להבין שגם השני צודק, זה בעצם אומר שאתה לא מספיק צודק, לא אומר שהוא צודק, אומר שגם אתה לא מספיק צודק. אבל תסתכלו, האמת היא לא מוגדרת לצורך העניין, בסדר? האמת המוחלטת היא לא מוגדרת. עכשיו, אם בן אדם יש לו תפיסת חיים מסוימת, ואתה שואל אותו שאלות, והשאלות האלה בעצם עומדות בקונטרה לתפיסת חיים שלו. נגיד שאותו לימדו שאסור לשאול את השאלות האלה. הוא אומר לך, אתה חופר. למה אומר לך, אתה חופר? מה שאמרה קודם, כי מצד האמת שלו, אסור לשאול את זה. עכשיו, יש את הדרכים איך להתמודד עם זה. דרך אחד זה לשאול אותו, למה אתה חושב שאני חופר? ללכת לכיוון שלו, למה אתה חושב שאני חופר? ואז הוא יגיד לך, כי לדעתי לא אמורים לשאול את זה ואת זה. ואז אמור לו, ומה כן אמורים לשאול? שאמור לשאול כלום. אבל זה לא נכון. אין בעיה, הוא אומר לך, אמורים לשאול כלום. אתה אומר, אין בעיה. אז בוא נפתח, אתה אמור לי... להרגיש. זה לא משנה איזה מילה הוא מחליף. אומר לך, להרגיש. למשוך אור, לא משנה. אתה אומר לו, בסדר, בוא נלמד ביחד, איך עושים את זה? כמו שהוא בדיוק סיפר לך לפני שתי דקות, על ההוא שהוא שאל אותו על להיות אלוהים, בסוף הוא בדיוק הסכים לאותו רעיון. תמיד, הוא הוביל אותו דרך השכל שלו למה שאנחנו מדברים. בדיוק אותו דבר. משך אותו להוציא מנו זרק. אתה תלמד משהו בסיסי. הוא לא מנתב אותו, אתה רוצה להקשיב. הוא כן נתב אותו, כי הוא הקציל לו את מה שהיה בתוכו קודם. לא, רק שהוא רצה לשמוע את הדברים שהוא אמר. זה לא אותו דבר. לא חושב שזה אותו. האם אתה מסכים איתי שאף אחד, שמי שהולך עם רעיון כלשהו עד הסוף מגיע לאותה נקודה? לאותו נקודה, ולא משנה איזה רעיון הולך איתו עד הסוף. נכון עכשיו? זאת אומרת שלא משנה מה התיאוריה שהבן אדם נותן לך, בין אם זה תיאוריה שאומרת שאסור לשאול שאלות, כמו שיש חכמולוגים שאומרים אסור לשאול שאלות, אבל הם שואלים מלא שאלות. איך אתה יכול להתקדם בלי שאלות? בוא נעשה דו שיח עכשיו בלי שאלות. אני מסביר לך, אתה תקשיב עד הסוף. אתה תקשיב, אתה תלמד, אני מסביר לך. אחד אומר, השיטה שלי לא לשאול שאלות. לא, אבל השיטה שואל מה אתה חושב, מה לדעתך, זה גם שאלה. אתה רוצה להקשיב? אתה לא מקשיב עד הסוף. אני מסביר לך משהו. אחד השיטה שלו לא לשאול שאלות. אחד השיטה שלו לא לשאול שאלות על אלוהים, לשאול שאלות על כל השאר. אחד השיטה שלו לא להתעסק בכלל בשאלות, רק למשוך אור. אחד רק לתת, אחד רק להשפיע, אחד רק לקבל, אחד רק לרצוח, אחד רק להרוויח כסף. לא משנה מה, כל אחד יש לו את השיטה שלו, איך להיות מאושר. אבל אם אנחנו מסכימים שכל שיטה בעולם, אם תלך איתה עד הסוף, תגיע לאותה נקודה, זאת אומרת שכל מי שמדבר איתך ולדעתך לא יגיע לנקודה הסופית, זאת אומרת שהוא לא הולך עם השיטה שלו עד הסוף. אם בא לך בן אדם למשוך אור, מה שאתה צריך לעשות, צריך להגיד לו, ואיך משכים אור? הוא אומר לך ככה וככה וככה. ואז אם אתה רוצה לקדם אותו, אז אתה אומר לו, בוא תראה, אתה אומר לו, בוא תסתכל איך אתה יכול למשוך אור יותר גדול. ואתה מלביש לו שמה את מה שאתה רוצה. הוא אומר לך, נכון, למשוך ככה אור. כי גם הוא רוצה עצות איך להיות יותר ברצון להשפיע. אז אתה תעשה לו בהפוכה. תגיד לו, אתה רוצה רצון להשפיע? בוא עכשיו תנסה להשפיע לאנשים שאתה שונא אותם. לא רק אנשים שאתה אוהב להשפיע, אנשים שאתה שונא אותם ותשפיע להם כאילו אתה אוהב אותם באהבה בלתי תלויה. נכון, איזה רעיון נתת לי. אבל מה בעצם עשית? הלבשת לו, מה, בשביל לעשות את זה הוא צריך לאהוב אותם באהבה בלתי תלויה. תבין, אתה מלביש לו את הרעיון שהרע הוא טוב ולאהוב אותו בלתי תלויה. אתה מלביש לו את זה בלהשפיע. או נגיד הוא אומר, נגיד שהוא אומר שצריך רק לאהוב. אתה אומר לו, נכון, צריך רק לאהוב, ואנחנו נכפור בכל מה שהוא נגד רצונו של אלוהים. ולכן גם אם יבוא מולנו השטן, שהוא כולו רע, אנחנו נכפור בו, אנחנו נגיד לו, אתה לא רע, אתה טוב. לדוגמה, תראית את אותו טיעון בדיוק, את אותו טיעון בדיוק, אפשר להפוך אותו. תבין מה אני טוען? אני מבין. עכשיו אני רוצה להסביר. כשבן אדם אומר, אתה חופר לי, הוא בעצם מתכוון להגיד, אתה לא מדבר איתי בשפת האמת שלי. עכשיו, אני לא אומר שהוא איש אמת מוחלטת. אני לא אומר את זה. אני אומר שבתוך הבן אדם הרבה פעמים קשה לו לקבל את מה שאנחנו אומרים, לא בגלל שמה שאנחנו אומרים זה לא נכון, אלא בגלל שהוא לא מבין את זה מספיק טוב. כאילו, אתה רוצה להיות שלם עם זה. ובגלל שאתה לא שלם עם זה, בגלל שאתה מחפש את האמת, לכן אתה לא מסכים עם מה שאנחנו מסבירים פה.
כי אתה לא מבין את זה עד הסוף. אם אתה תסכים לזה בלי להבין את זה עד הסוף, זה נקרא שאתה שיקרת על עצמך. זה נקרא שהאמנת בזה. אם בן אדם לא מבין משהו עד הסוף, הוא מסכים לקבל אותו, זה נקרא שהוא מאמין. ולכן בן אדם יגיד לך, למרות שאני מבין את זה, אני לא מקבל את זה. למה? כי הוא לא מבין את זה עד הסוף. מבחינתו, ויכול להיות שיש לו אפילו ספק מאוד קל, שהוא לא יודע להסביר אותו, אבל הוא יודע שאם הוא יסכים איתך, אז הוא בעצם מתכחש לספק הקל שבתוכו. ואיך אומר, לא, אני לא אקבל את זה. עד שאני לא אמצא את הספק הקל ואני אפתור אותו, רק אז אני אקבל את זה בלב שלם. מה שאני בעצם בא לומר, שכשהבן אדם אומר לך, אני לא רוצה לשמוע אותך, או מה שזה לא יהיה, זה נובע בגלל שהוא רוצה להרגיש טוב באמת. והוא לא חושב שמה שאתה אומר לו מקרב אותו ללהרגיש טוב באמת. אבל זה רק בגלל שהוא מחפש את האמת. אם אולי מחפש את האמת, אומר לך, נכון, אתה צודק, אתה צודק. הוא בן אדם תכליתי. כשבן אדם אומר לך, אתה חופר, או בעצם אומר לך, אתה מסית אותי מהתכלית שלי. זאת אומרת, שיש לו איזה אמת, איזה תכלית, שהוא ממוקד בה, אומר לך, אתה חופר. אתה מסית אותי מהאמת שלי, מהתכלית שלי. אבל זה קודם כל להבין שכשהוא אומר לך, אתה חופר, לא רוצה לשאול מה שזה לא יהיה, זה בגלל שהוא מחפש את האמת. אלא מה? שהוא עוד לא מצא את האמת שלו. אז מה שצריך לעשות הרבה פעמים, אפשר לעשות אם רוצים, לשאול אותו, מה אתה חושב? מה אתה חושב? בכל נושא בעולם, בכל תחום, נדלן, כלכלה, מה שאתה רוצה, לא משנה באיזה נושא בכלל. נגיד שאתה מדבר עם מישהו על נגיד נושא של שוק ההון, נגיד אתה מדבר עם מישהו על כלכלה, לא משנה איזה נושא, פוליטיקה. אתה יכול לדבר איתו על אותו נושא פוליטי, ולשאול אותו, תגיד לי, אתה חושב שזה מחויב שיהיה ככה? או שזה רק אפשרי? תגיד לי, ואתה חושב שמה שזה הוא בטוח התכוון לזה, או שרק הם פרשו אותו ככה? את אותו קונספט של המחויב אפשרי, מחויב אפשרי, אתה מלביש על מה שהוא מדבר. תגיד לי, ואתה חושב שמחויב שהמחירים יעלו? ואולי זה הפוך, ואולי זה רק בפוטנציאל? את אותו רעיון של באחדות זה אחד, ויש לנו פוטנציאל, וצורה, וצמצום, את כל זה, אתה מלביש לו בכל נושא שהוא רוצה. ואז אתה יכול לקרב אותו. נגיד שאתה מכיר מישהו מהאזרחים הרגילים, שכשאתה מתחיל לדבר איתו על הנושאים האלה, אומר לך, עזוב, אתה חופר, מה אתה מתעסק? אבל אם אתה רוצה לדבר איתו, ואם אתה רוצה לפתח את היכולת שלך, וזה יקרה כשאתה תהיה איש אמת. אם אתה היית איש אמת יותר, והיית רואה איך מה שאנחנו מדברים מלובש בכל דבר בעולם, אז גם היית יכול לדבר על כל נושא בעולם, כל אחד. לדוגמה, אתה פוגש כל אחד הרי יש משהו שמעניין אותו. כל אחד. מה מעניין אותו? האוכל, לא יודע, מסעדה טובה, לא, משהו מעניין אותו בסוף. דבר איתו על הנושא שלו, ותתבונן איתו על השכל שיש שם בנושא שלו, אבל שדרך ההתבוננות תהיה לפי הרולס שלנו. לפי החוקים שלנו. האם זה מחויב, האם זה אפשרי, האם אתה בטוח, האם אתה לא בטוח, האם זה זה, האם זה זה. אותו דבר. מה אתה אומר? מה הבנת? לא, משהו חדש. אבל אם זה לא חדש, אבל אתה אמרת, הוא לא מחפש את האמת. עשית אנלוגיה, אמרת את זה גם קודם כל אישי, באותו חלק שלא מחפש את האמת. אני טוען שתיקח בתוכך את החלקים שלא מחפשים את האמת, ואל תחשוב שהם שקרנים. אם היה ברור לך בדיוק מה האמת, כולם היו מתחברים לזה. והחלק שלא מחפש את האמת זה לא שלא מחפש את האמת, הוא פשוט לא מוכן להתכחש לאמת שלו. כי אם תהיה באמת נכון, תראה, האמת הכוללת היא מכילה את הכל. כשאתה מגיע לאמת שלא מכילה את הכל, גם אם היא מכילה 99.9%, אבל היא לא מכילה את האחרון, ולכן יהיה בתוכך קונפליקט, משהו בתוכך לא יהיה שלם. זאת אומרת, רגע, אבל הבנתי את זה, למה אני לא חווה את זה עד הסוף? למה אתה לא חווה את הסוף? כי אתה לא הבנת, כי משהו חסר לך בהבנה. יש בתוכך עדיין קונפליקט כלשהו. עכשיו, ומה שאני אומר, שלא צריך להסתכל על זה כעל דבר רע, צריך להסתכל על זה, החלק ההוא שלא מוכן להרגיש את זה, הוא לא בגלל שהוא לא אכפת לו מה האמת. זה בגלל שאכפת לו מה האמת, והוא יודע שלא באמת הבנת את זה. והוא לא מוכן להתפשר. יש אנשים שמקשנים, שמה שלא תגיד להם, הם יגידו לך הפוך, והם כאילו מסרבים להבין. אבל זה לא שהם מסרבים להבין. הם מסרבים להתכחש לאמת שלהם. הנוכחית. עכשיו, ואם היית מציע להם אלטרנטיבה שמכילה גם את האמת שלהם, הם היו מקבלים את זה. האם יש מורה של אדם שבא? האם יש מצב שבו ניתן להגיד... רגע, מה אמרת? לא, זה מה שאני עושה. אנחנו עושים פה, אני חושב. באים עם האמת
שלנו, או בוא נגיד אותו חלק שהוא חושב ש... שמה שהוא חושב. שהוא יודע את האמת. ונותנים לו עוד היבטים, נותנים גם לו מקום וגם להיפוך שלו. מה אתה אומר? אני רציתי לשאול אם יש את תגובה של אדם או תרחי שבו אם שניתן לומר שהוא לא מחפש את האמת. עכשיו הצגת את האמת, כאילו הוא הגיב, האדם שהגיב אמרת לא, הוא מחפש את האמת. מה אתה מנסה להבין בסוף? מה אני מנסה להבין? אם יש דבר כזה. אני מנסה להבין, יש דבר כזה. לא, להגיד, מה אתה רוצה להגיד? מנקודת מבט מסוימת, זה ברור שאף אחד לא מחפש את האמת, אולי אין דבר כזה. שאלה מאיזה צד אתה מסתכל? הצד שלי, כשאני מדבר עם בן אדם, אני מרגיש לפעמים... אין דבר כזה, כן, אתה מרגיש... אני מרגיש שהוא שקרן, הוא לא רוצה... אתה מרגיש שהוא לא מחפש את האמת שלך. לא, שלך לא רוצה לשמוע כלום, חוץ ממה שהוא חושב, כלום. אבל אמרת, אבל עכשיו אמרת, אמרת חוץ ממה שהוא חושב. זאת אומרת שאתה צריך לדבר איתו על מה שהוא חושב. לא, זה טכניקה. בשפה שלו. זה לא טכניקה, זה לא בקטע של טכניקה. זה לא בקטע של טכניקה, זה בקטע של הבנה. רגע, רגע, חבר'ה לך. זה לא... זה רגע, לפתוח לו את הראש. זה לא בקטע של טכניקה, לא, זה לא טכניקה. זה בקטע של הבנה. אם היית מבין, אם היית מבין למה מה שהוא חושב, למה מה שהוא חושב, למה, איפה האמת שמלובשת בזה, אז היית מגדיל את נקודת האמת שבתוך מה שהוא חושב, ומחבר אותו לאמת המוחלטת. אז אפשר להגיד שבעצם כל אדם יש לו נקודה מסוימת של אמת, נגיד ברמה מסוימת. נכון, לא ברמה מסוימת, יש לו נקודה של אמת. בפתיחות מסוימת. והוא שלא מוכן להקשיב לך, הוא המשלים שלך. הוא שומך, אני לא מוכן להקשיב לך, הוא בעצם בא לב, ואתה חווה שהוא לא מוכן להקשיב לך, הוא בעצם המשלים שלך. הוא בעצם בא לגלות לך שאתה עוד לא הגעת לאמת. כי אם אתה חווה שמישהו לא מקשיב לך, זה אומר שאתה עוד לא באמת. כי? לא, כי אתה חווה קונטרסט בין מה שאתה חושב למה שהוא חושב. שיש הבדל. כן. לא, אני לא שמה שהוא חושב, אני מסכים אותו, אבל זה מאוד מאוד קטן. מה? לא, אני לא אומר שמה שהוא אומר זה לא נכון. לא, אני לא, אתה צודק, אבל זה כל כך, זה פרימיטיבי. לא, אני לא אומר שזה קונטרסט. אז למה אתה לא מסוגל להסביר לו את זה? למה אני לא מסוגל? לא, הוא מסוגל, כי הוא לא רוצה. הוא לא רוצה את הלבוש שלך, הוא לא רוצה. את הלבוש. אתה יש לך איזה רעיון, אתה מלביש אותו במשהו, והוא אומר, אני לא רוצה את הלבוש הזה. למה? כי עכשיו מה אתה צריך לעשות? להלביש לו את זה בלבוש שהוא כן רוצה. ואם אתה לא יכול להלביש לו את זה איך שהוא רוצה, זה אומר שאתה לא מספיק כי שמי. מה הבנו? מה אתה אומר? אתה לא אומר? לא אומר. אני גם רוצה להגיד לו משהו כדי... לא, לנושא הזה, לנושא. תובנה שהבנת מה הנושא הזה. זה כלפי כל מיני?